שלום וברכה לכולם, אנחנו בסייעתא דשמיא נמצאים בספר שמואל ב', פרק ב'. בפרק הזה הוא פרק מאוד יסודי, כיוון שהוא מסמל את תחילתה של מלכות בית דוד בפועל. מה שאנחנו הולכים לדבר בשיעורים הבאים בעזרת השם, זה פרק ב', פרק ג' ופרק ד', על ממש תהליך לדתו, לדת, אפשר להגיד לדת, מלכות בית דוד. איך דוד המלך בפועל, מאותה משיכה שמשך אותו שמואל הנביא, עכשיו זה ממש יורד לעולם המעשה, אפשר לקרוא לזה לידה. אם לפני כן זה היה הריון, זאת אומרת דוד המלך בכוח, הוא אמור להיות המלך ויש דיבורים וכולי, עכשיו זה הלידה ממש, מלכות בית דוד קורמת עור וגידים ועומדת על רגליה. אבל כמו בכל לידה, יש צירי לידה, חבלי יולדה. גם אצל דוד המלך אנחנו מוצאים את זה ממש בחוש שהצורה שבה הוא הפך להיות למלך על עם ישראל לא עברה בצורה קלה, ועל זה אנחנו הולכים לדבר בפרקים הקודמים, בפרקים הללו. בד ובד אנחנו גם נשים לב את הענווה של דוד המלך, יושרה וצדקות הרבה מעבר לנדרש מבחינתנו כביכול, ודאי שלפי דרגתו של דוד המלך כך היה באמת ראוי. מה שאנחנו הולכים לראות בפרק הזה זו מחלוקת שהייתה בעם ישראל מי המלך הראוי. מצד אחד היה את אבנר בן נר, להזכירכם דוד של שאול, שר הצבא של שאול המלך, ומתי ששאול נהרג במלחמה עם הילדים שלו, כך מביא החידה שאבנר לקח את איש בושת בנו הרביעי של שאול, שהיה ביישן וצנוע וענב, והבריח אותו משדה הקרב. יש מפרשים שאומרים שישבושת בכלל לא יצא למלחמה, אבל לפי מה שמביא החידה, הוא פשוט הבריח אותו משם. ואחרי המלחמה, אבנר עושה כל שביכולתו, שהמלוכה תהיה לאיש בושת, בנו של שאול. הוא עצמו היה ביישן, בכלל לא ביקש את זה, אבל אבנר אומר לו, אני מריץ אותך. אתה תהיה המלך הבא של עם ישראל. במקביל, יש לנו את דוד המלך. להזכירכם, באותה תקופה, דוד המלך ברח מארץ ישראל, והוא היה תחת חסותו של אחיש מלך גת, ובזמן המלחמה ששאול נלחם ונהרג ברמות הגלעד, דוד נלחם מלחמה פרטית. העמלקים שרפו את סקלג, לקחו את נשותיו, לקחו את כל המשפחות של האנשים שלו, ודוד המלך רדף אחרי העמלקים והוציא מהשבי את כל המשפחות ואת האנשים שלו, עם כל הילדים שלהם, הוציא אותם משבי העמלקים. אז כך שדוד המלך בזמן הזה בכלל לא היה בארץ ישראל. ואחרי שהוא שמע ששאול נהרג, הדבר הראשון הוא קורא לאביתר, הבן של אחימלך בן אחיטוב הכהן הגדול מהעיר נוב, שברח מפחד שאול, והיה איתו ביחד את האורים ותומים. ודוד המלך, תראו איזה ענווה הייתה לו. דוד המלך פונה ואומר לאביתר, תשאל באורים ותומים, האם אני אחזור בחזרה לאן? לארץ ישראל? לא. האם אני אחזור בחזרה לערי יהודה? ערי יהודה זה לא למשול על כל ארץ ישראל. זה אזור מאוד מאוד מוגדר בארץ. המפרשים כאן כותבים שדוד המלך להנוונתנותו לא אמרה, אין את שאול, יאללה בוא נתפוס את השלטון. הרי הקדוש ברוך הוא אמר שאני אהיה מלך. הוא אמר, ריבונו של עולם, שבט יהודה זה השבט שלי, אוהבים אותי, אותי תמיד קיבלו בחפץ לב, לאיפה אני יעלה לערי יהודה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תעלה, והוא אמר לו, לאן לעלות? לעיר חברון. בענווה של דוד המלך הוא נמצא בעיר חברון במשך 7 שנים. לא יום, אין מלך בישראל. 7 שנים, ודוד המלך היה לוחם גדול, כן? קצת חיילים, קצת צבא, צ'יק צ'ק, סדר את העניינים, ואתה תפסת את השלטון בכוח הזרוע. אומר דוד המלך, מה פתאום? הקדוש ברוך הוא נתן לי את המלכות, והוא גם ייתן לי את כל עם ישראל. והוא בענווה שלו רצה רק את שבט יהודה. במקביל, יש לנו את איש בושת, בנו של שאול, ביישן, בכלל גם הוא לא רצה להיות מלך. אבל אבנר אמר לו, אין דבר כזה, אתה בן של מלך, אתה תהיה מלך, והוא התחיל להמליך אותו על עם ישראל. אז מצד אחד יש את אבנר, שהוא מריץ את איש בושת, מצד שני יש את יואב, אנחנו בפרקים הבאים נלמד שהוא גם הפך להיות שר הצבא, כרגע עדיין הוא לא שר הצבא של דוד, אבל בהחלט שהוא אחיין שלו והוא מוציא ומביא ונלחם את המלחמות לכבודו של דוד המלך. יש את יואב שהוא מאמין שמי שאמור להיות המלך על עם ישראל
זהו דוד המלך. אז שני הכוחות הללו, אבנר ויואב, אנחנו הולכים לדבר עליהם בפרק הזה. אני רוצה להקדים, ואני יחזור על זה עוד הפעם במהלך הדברים, אני ניגש לדבר על שני ענקי עולם, בתחילו ורחימו, בחשש גדול, ושלא אתאה ואמעד בלשוני. כי כמה שאני לא אסביר את הדברים, ויהיו פה כמה דברים קצת תמוהים, עדיין אנחנו לא מבינים את עומק ההשגה, לא של אבנר מצד אחד, ולא של יואב מן הצד השני. אז אולי נראה פה דברים שיש בהם קצת כביכול, אולי ביקורת, אבל עדיין זה רק לפי העיניים שלנו, ותמיד בכל מה שקשור לראייה של צדיקים בכלל, ושל קדושי עולם, כמו שאנחנו הולכים לדבר על אבנר מצד אחד ויואב מהצד השני, אז בוודאי ובוודאי שאין לנו באיזה שום השגה, למעט מה שהתנך כותב לנו. אז אנחנו ננסה להבין את הדברים טיפה יותר לעומק. בפרק הבא אנחנו נדבר על הריגתו של אבנר, ובפרק לאחר מכן אנחנו נדבר על הריגתו של, של איש בושת. וכל הדברים האלו הם תהליכים שהובילו בסופו של דבר למלכות בית דוד, אבל בואו לא נקדים את המאוחר. אני חוזר בחזרה. דוד המלך אומר, ריבונו של עולם, לאן אני אעלה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, תעלה לעיר חברון. בעיר חברון דוד המלך שוהה במשך 7 שנים. למה דווקא חברון? למה דווקא 7 שנים? המספרים פה הם לא במקרה, וגם העיר איננה במקרה. העיר חברון, כידוע, מסמלת על עניין של חיבור. דיברנו על זה פה כמה פעמים. חברון, שורש המילה חברון זה חיבור. חיבור לאן? חיבור לאבות הקדושים. צריך לדעת, וזה גם מופיע בזוהר בפרשת לך לך, כל הנשמות בדרכם לבית דין של מעלה, עוברות דרך מערת המכפלה. זאת אומרת, השער שדרכו הנשמות עולות לשמיים, לא משנה איפה בן אדם נפטר, השער שדרכו עוברות הנשמות לשמיים, זה דרך מערת המכפלה. סיפרתי לכם פה פעם בעבר, שהרבה אנשים שחוו חוויית מוות קליני, מספרים שאחרי שהנשמה יצאה מהגוף, ואחרי השלב הראשוני שזה אוטוסקפיה, השלב הריחוף וכולי, הם נמשכו לתוך מערה חשוכה, שבקצה המנהרה היה אור גדול. במערה לא היה פחד, במנהרה יותר נכון, לא היה פחד, לא היה חשש, הייתה תחושה טובה, תחושה של ביטחון, למרות שזה הפוך, אנחנו מנהרה חשוכה, אז נשמע כזה, רק יצא לך איזה שד ו... לא, התחושה היא מאוד נעימה, מאוד טובה, והאור שנמצא בקצה המנהרה, משדר לנשמה רק לבוא ולהידבק בו. ותשוקתה היחידה של הנשמה, זה להידבק באותו אור גדול. יש לך איזה תהליכים נוספים, חלק שחוזרים, אז הם לא התקדמו הלאה לשלב מתקדם יותר, ואלה שלא חוזרים, חצו את אותו קו, אותו קו דמיוני, אותו קו רוחני, והתחברו למערכת הגבוהה יותר. כך או כך, דוד המלך, שהוא משורש נשמתו של אדם הראשון, וכידוע שדוד המלך מתקן את אדם הראשון, לכן הוא עולה קודם כל לעיר חברון, להתחבר. בעיר חברון גם נמצאים 3 האבות, קבורים שם אברהם, יצחק ויעקב. דוד המלך שוהה בעיר חברון במשך 7 שנים. מה הסיבה? מכיוון, הזוהר מסביר את זה, אין על פי הפשט אין כל כך התייחסות לזה, אבל הזוהר אומר שדוד המלך הוא כנגד ספירת המלכות. לכן דוד המלך הוא הילד השביעי במשפחה. לכן דוד המלך נפטר ביום השבת, שזה היום השביעי בשבוע, ודוד המלך מכוון כנגד ספירת מלכות, שהיא הספירה השביעית במערכת הספירות הרוחניות. יש לנו חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, והספירה האחרונה היא ספירת המלכות. ומשום כך, לפני שהקדוש ברוך הוא נותן לדוד המלך למשול על כל עם ישראל, הוא אומר לו, קודם כל, תתקן את הספירות הקדושות. ולכן דוד המלך שוהה במשך 7 שנים, שוהה בעיר חברון, וכאשר הוא שוהה בעיר הזו, הוא כל שנה עושה תיקון מיוחד. כעבור 7 שנים, הושלם התיקון, ואז הוא מושל על כל עם ישראל כולו. מה קורה במהלך 7 השנים הללו בעם ישראל? בסדר, דוד נמצא בחברון, ביהודה, אבל מה קורה בזמן הזה בכל עם ישראל כולו? אז ככה. אבנר בנר לוקח את איש בושת ומתחיל לגרום לכך, כמו איזה סגירת שטחים כזו, מתחיל לגרום לכך שעם ישראל ימליכו עליהם את איש בושת.
בהתחלה הוא פונה לאנשי יבש גלעד, להזכירכם, הם אלו שאהבו מאוד את שאול וקברו אותו וחילצו אותו תחת אש מחומת בית העיר שען אחרי שחיללו את גופתו. הוא פונה אליהם ואנשי יבש גלעד אומרים לו, קיבלנו איש בושת, הוא המלך שלנו. הוא מעביר אותו מרמת הגולן, חוצים, עוברים לכיוון מחניים. במחניים הוא מתחיל להמשיל אותו, שהוא ימשול במחניים, לאחר מכן עוברים לשבט בנימין, לאחר מכן עוברים לכל עם ישראל כולו. ראובן, שמעון, לוי, יששכר, זבולון, גד, נפתלי, אשר, יוסף, מנשה, כל השבטים כולם, כולם ממליכים את איש בושת. רבותיי, התהליך הזה, יש מחלוקת בראשונים, אבל הדעה המקובלת, התהליך הזה ערך במשך 5 שנים, כל הזמן. ודוד המלך, אתה רואה איך הוא סוגר מפה אבנר, סוגר מפה, סוגר משם. מה אנחנו היינו עושים? גם אנחנו יוצאים להילחם. לא יודע, הייתי משכנע איזה שבט נוסף, משהו, מגדיל טריטוריה. דוד המלך נשאר בעיר חברון. הקדוש ברוך הוא עוד לא אמר לי להיות מלך על עם ישראל. לאיפה השם אמר לי? לעלות חברון, אני בחברון. אבל דוד, תסתכל. הזמן לרעתך, תראה איך הוא סוגר. זה תהליך של 5 שנים. אחרי 5 שנים, איש בושת משל על כל עם ישראל. חוץ מיהודה, כמובן. חוץ משבט יהודה. ופה קרה דבר מעניין. אבנר טען שדוד המלך לא בסדר. הוא אמור להתכופף ולקבל את מלכותו של איש בושת. אמנם נכון ששאול משך את דוד, את שמואל הנביא, סליחה, משך את דוד להיות למלך על עם ישראל, אבל זה לא כרגע. כרגע מי שאמור להיות מלך, טוען אבנר, מי שאמור להיות מלך זה איש בושת. והנה הראיה שברוך השם כל עם ישראל מבינים את זה. וכולם, זה תהליך ארוך, אבל הנה הצלחנו אחרי 5 שנים, כל עם ישראל אומרים, איש בושת הוא המלך אחרי שאול. כך טען אבנר. מי בדיוק אמר שהוא אומר דברים נכונים? אז ככה, שיעקב אבינו חזר מביתו של לבן אחרי 20 שנה. הוא הגיע לארץ ישראל, וכבר היו לו 11 ילדים, מראובן ועד יוסף. רחל אמנו באותה תקופה הייתה בהיריון, עוד לא ילדה את בנימין. נכנסו לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב אבינו פה בארץ ישראל, בבואו מפדן ארם. הוא מגיע לשם, והוא אומר ליעקב אבינו, יעקב, אני מברך אותך, גוי וקהל גויים ממך יצאו, ומלכים מחלציך יצאו. יצאו ממך, כך הוא אומר, מלכים גדולים מאוד. עכשיו שימו לב, אמר אבנר שכתוב בתורה מלכים מחלציך יצאו, יצאו הכוונה היא שעוד לא באו לעולם, יצאו. מי עדיין לא בא לעולם באותה שעה? רק בנימין. בנימין הוא היחידי שלמעשה היה באותה תקופה, היה ברחם אמו. ומה כתוב בתורה? ומלכים, מיעוט רבים, שניים, שני מלכים. אז המלך הראשון זה שאול משבט בנימין, והמלך השני אמור להיות איש בושת. אז נכון שדוד אמור להיות למלך על עם ישראל, אומר אבנר, אני לא מתווכח. שמואל הנביא לפני שהוא נפטר, הוא אמר את זה, לא מתווכח. אבל רגע, תמתין, לא יסור שבט מיהודה, זה לא כרגע, תמתין רגע יהודה, שבט יהודה, כרגע צריך לסיים את מלכותו של שבט בנימין. מינימום שני מלכים. ומלכים, מיעוט רבים שניים, מחלציך יצאו. יצאו הכוונה על שבט בנימין שעדיין לא בא לאוויר העולם. אומר אבנר, אני עושה את הכל כדי שאיש בושת יהיה מלך. במקביל, היה את יואב שר הצבא. יואב שר צבאו של דוד, כרגע כמו שאני מדגיש, הוא עדיין לא היה שר הצבא, אבל הוא היה, בוא נגיד ככה, שהוא ושני האחים שלו, יואב, אבישי ועשאל, הם היו עמוד השדרה של כל הצבא של דוד המלך. הם היו הגיבורים החזקים ביותר של דוד המלך. הם טענו שממש לא ככה. אמנם נכון, אנחנו זקוקים לשני מלכים מבנימין, זה אין ויכוח, זה פסוק בתורה, אבל המלך הראשון היה שאול, כעת צריך להיות דוד המלך כי שמואל הנביא משך אותו להיות למלך, ומה בנוגע למלך השני? רגע, למה צריך להיות עכשיו?
יכול להיות שזה יהיה בעתיד. ופה הייתה מחלוקת נטושה, האם מלכות, על מלכות בנימין צריכה להיות עכשיו, או שהמלך השני יש לו זמן, והוא עתיד להיות בעתיד, יקום עוד איזה מלך משבט בנימין, והוא ימלוך בעם ישראל. רבותיי, הוויכוח הזה לא הייתה לו הכרעה. ופה קרה דבר מאוד מצער. אבנר היה באזור מחניים, אזור הצפון, יואב היה באזור חברון, אזור הדרום, וכל אחד יצא להיפגש עם זולתו, יש דיון האם זה במקרה, או שהייתה פה יד מכוונת שהם רצו להיפגש אחד עם השני. כך או כך, נקודת המפגש הייתה בבריכה, מסביב לעיר גבעון. בגבעון הייתה בריכה, גבעון להזכירכם זה שבט בנימין, הייתה שם בריכה, ויואב הגיע על צד אחד של הבריכה, לא הבריכה של הקאנטרי קלאב, כן? זה דובר בבריכה טבעית, בריכת מים, מעיין מים. ובמקביל, בצד השני, היה את אבנר עם הרבה מאוד חיילים. הרבה מאוד שבכלל לא משתווים ביחס לקבוצה המצומצמת שהיה יואב, אבישי, אסאל, אח שלו, וכל החיילים הנוספים שנוצרו. משום כך, אמר יואב, אני לא מתכוון להילחם איתם. לא מתכוון לראות מי יותר חזק, הם רבים ממני, הוא התיישב מצד אחד של הבריכה. אבנר מתיישב עם החיילים שלו, מן הצד השני של הבריכה. ואז אומר אבנר ליואב, תשמע, יש בינינו ויכוח, מי המלך האמיתי? אני טוען כעת זה מלכותו שלי לשבושת, ודוד המלך לא עושה כראוי, צריך להתכופף לישבושת ולקבל את מלכותו. אתה טוען שזה לא נכון, שישבושת מחזיק בכוח במלוכה, כרגע צריכה להיות מלכות דוד, ובנוגע למלך משבט בנימין, המלך השני, בסדר, שיהיה לעתיד לבוא. מי מבין שנינו צודק? בוא נעשה מבחן. ויאמר אבנר אל יואב, יקומו הנערים וישחקו לפנינו. אבנר פתח במלחמה, לא ברצינות, חס וחלילה, לא להילחם, זה אחים, אנחנו עם אחד, רק אומר, בואו ישחקו הנערים לפנינו, משחק, נעשה כאילו דוקרב, בואו נעשה כדורי צבע, איך קוראים לרובים שיורים כדורי צבע? פיינטבול. בואו נעשה משחק כזה, נראה מי מצליח להחתים את השני ולהפיל את השחקנים של השני יותר. כמה משתתפים במשחק? אומר אבנר, יצאו 12 אנשים מהחיילים שלי, ותביא אתה 12 חיילים מהאנשים שלך. המספר הזה הוא לא שרירותי. כמה שבטים יש לנו בעם ישראל? 12 שבטים. אומר, בוא נראה על למי עתידה להיות המלוכה. מי שינצח, בדוקרב המשחקי הזה, המשחק הזה, מי שינצח, סימן שמן השמיים, הכוח נמצא אצלו. והשני צריך להיכנע. אומר יואב, אין בעיה, אני מוציא 12 אנשים. 12 חיילים מצד עבדי דוד, 12 חיילים מצד אנשי אבנר, חוצים את הבריכה, נפגשים, ומתחיל ביניהם בצחוק איזה מאבק מסוים. הבעיה היא שהצחוק הזה מהר מאוד עבר להיות מאוד רציני, להבדיל, אתם יודעים, לפעמים יש ילדים, אומרים בוא נריב מכות בצחוק, עד שאחד נתן לשני איזה אגרוף, ואז הוא מחזיר לו אגרוף אמיתי, ואז מתחיל מכות שם באמת, כן? לכן צריך לדעת, גם אגב, לפעמים רואים את זה, יש שניים מתבטחים, אחד צוחק על השני, הוא אומר לו מילה, הוא מחזיר לו מילה, אומר, עד שפתאום הוא אמר מילה אחת לא במקום. ואז הצחוק הזה הופך להיות ויכוח רציני. זה מה שקרה פה, וכל אחד צריך להסיק מזה את המסקנות שלו. החיילים הללו התחילו בצחוק, ותוך כמה רגעים זה הפך להיות משהו רציני, וקרה כאן דבר שהוא כואב הלב. כל אחד שלף את החרב שלו, אבל הפעם חרב אמיתית, לא כדורי צבע. שלף את החרב, ופשוט נלחם עם השני. ויצא כאן דבר מדהים שזה קרה באותו תזמון ובאותו רגע, ו-12 הלוחמים מכל צד, כל אחד הרג את השני בשעה שהוא עצמו נהרג. זאת אומרת, הרגו זה את זה וכולם נפלו. אין הכרעה. אם רצו הכרעה, לא הייתה הכרעה. אם רצו הכרעה בצחוק, זה הפך להיות שפיכות דמים ברצינות. ועכשיו, עבדי דוד,
מצד אחד, וגם אנשי אבנר אומרים מהצד השני, מה זה? למה הם הרגו? אנחנו אמרנו יקום הנערים וישחקו, עכשיו התחילה מלחמה רצינית. והפעם לא בצחוק מי יותר חזק ממי, הפעם על באמת מלחמת אחים, מי יותר חזק ממי. ומה שקרה, זה שעבדי דוד המלך, התחילו להרוג את הצד השני, את הצד של אבנר. והם היו הרבה יותר מזה. היה חסיה, חייל אחד מדוד המלך, מכה, הורג, 50 חיילים מהצד של אבנר. זה תוך זמן קצר מאוד התבררו ממדי ההרוגים, 19 הרוגים בצד של דוד המלך, עבדי יואב, אנשי דוד, לוחמי דוד עם יואב, דוד המלך לא היה שם, דוד היה בחברון. ומהצד השני, אצל אבנר, 360 הרוגים. כולם משלנו, כולם אחים שלנו, אדם שלנו נשפח זה על זה. על מה? על המחלוקת. ואז אבנר מתחיל לברוח, כי הוא ראה שיחסי הכוחות הופכים להיות בעייתיים. הוא בורח עם כל האנשים שלו, כולם רוטפים. ואז קרה דבר מעניין. סיפרתי לכם על שלושת האחים. יואב, אבישי ועשהאל. המקובלים אומרים שלא סתם הבאתי כאן את הדוגמה שזה שדרה. הם היו השדרה של הצבא. יואב, הוא היה שר הצבא. הוא היה המוח, הוא היה הראש מבין כולם. אבישי היה כאילו כנגד הגוף. ועשהאל היה כביכול כנגד הרגליים. ועשהאל קל ברגליו כאיילות השדה. הוא היה מתחיל לרוץ כמו איילה שרצה במהירות רבה. היה לו ריצה מאוד מאוד מהירה, עד כדי כך שזה היה נראה שהוא רץ על גבי ראשי השיבולים, בלי לקופף אותם. מרוב המהירות של הריצה. והוא החליט שהוא מתביית פה על בן אדם אחד. על אבנר. הוא הולך להרוג את אבנר. מה הסיבה? כותבים המקובלים, החידה מביא את זה, זה רמוז בשם שלו, אמרתי לכם כמה פעמים שבשם האדם יש הרבה סודות, עשה אל. אמר עשה אל, מלכותו של דוד המלך היא המלכות האמיתית, והראיה שאנחנו מנצחים והם בורחים. אם זה ככה, אז אבנר במהלך שהוא מוביל, הוא מורד במלכותו של דוד המלך. הרי אמרנו, הצד שהכנה לצד השני, זה מראה מי המלך האמיתי. הנה הם ניגפים מן השמיים, 1-50 זה יחס לא פרופורציונלי. הם ניגפים מן השמיים סימן שהמלוכה היא של דוד המלך, ואבנר הוא פשוט מורד במלכות. והוא חרץ את גורלו על, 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 על סמכותו האישית, כן? הוא לא לקח את אבנר לדון איתו בסנדרין. הוא החליט שאבנר הוא מורד במלכות. והוא אמר, אני מתביית עליו. התחיל לרוץ, יש חיילים של שאול המלך, של אבנר, של איש בושת, שבורחים, והסאל חוצה אותם, לא מתייחס אליהם, הוא מתביית על אחד, הוא הולך להרוג את המורד במלכות הראשי, שזה מבחינתו אבנר. אבנר, במקביל, טען, מה פתאום? אני לא מורד במלכות, כי אני יודע שאני דורש נכון את הפסוקים, לשיטתו הוא דרש נכון את הפסוקים, וזה שרודף אחריי, הסאל נוהג שלא כיושר. אסור לו להרוג אותי מדין מורד במלכות, כי אני לא מרדתי בשום מלך. אלא מה? מה שהוא רודף אחריי, עכשיו שימו לב טוב, איך הכדור שלג פה מתחיל להתגלגל. מה שהוא רודף אחריי, זה מרדף על בסיס אישי. אם בן אדם רודף אחרי מישהו עם סכין, רוצה לרצוח אותו, האם מותר לזה שמפחד שעומדים להרוג אותו, האם מותר לו להציל את עצמו מידיו של זה שרודף אחריו עם סכין? התשובה היא כן, ודאי, בהחלט. אם הוא הרג אותו, מה הדין? הרג אותו, הרג אותו, מה? זה נקרא רודף. אדם שרודף אחרי חברו להורגו, אין לו דמים. אין לו דמים. אם יקום הבן אדם ויציל את עצמו מיד עצמו, זאת אומרת מיד הרודף הזה, אין דבר, לא אומרים לו רצחת אותו או משהו כזה. רודף, ניתן להרוג אותו ולהציל את זה שעומד להיפגע. כמובן באחד מעבריו, לא חייבים להרוג אותו מיד, אפשר לנטרל אותו, או לראות לו ברגליים, או ביד, משהו שיגרום לו להיות מנוטרל. אבל אם לא, אפשר להרוג אותו. זה גדר דין של רודף. עכשיו, עשהאל בטוח, שימו לב מה קורה כאן, עשהאל בטוח שמבחינה הלכתית, הוא עושה עכשיו מצווה להרוג את אבנר כדין מורד במלכות.
אבנר בורח והוא רואה אותו מתביית עליו, הוא מבין לבד מה המטרה. הוא מסתובב תוך כדי ריצה, הוא מסתובב לעשאל ואומר לו, חדה לך, אל תצמד אליי, זה לא נכון מה שאתה עושה. אתה רודף אחריי, אני לא מורד במלכות שאתה שליח של המלך. אתה, יש לך דין של בן אדם שרודף אחרי אדם חף מפשע. ועל פי ההלכה אני יכול להרוג אותך. סור ממני, אל תצמד אליי. ותשימו לב איזה משפט הוא אומר לו. ואיך אביט אל יואב אחיך? איך אני אסתכל מחר על יואב אח שלך? אין לי משהו אישי נגד יואב. הוויכוח בינינו הוא ויכוח מי המלך האמיתי. אבל מבחינתי האישית, אין לי משהו אישי נגד יואב, אז אם אני אצטרך להרוג אותך, איך אני אסתכל מחר על יואב אח שלך? עכשיו אתה צודק, לפעמים לרדוף אחרי בן אדם, כן? אתה צריך, איך אומרים, לחזור עם משהו, יגידו, רדפת, איפה, מה עשית? כאילו, הפסקת פתאום, מה, הפכת להיות פחדן? אז אומר לו יואב, אני גם אמצא, אומר לו אבנר, אני גם אמצא לך פתרון של כבוד. תפוס לך איזה נער, אתה רץ מהר, אתה רואה, יש איתי עוד אנשים שרצים, תפוס לך מישהו, תוריד לו את הנשק, תגיד שרדפת אחריו, לא צריך לפגוע בו, תפרוק אותו מנשקו, קח את החרב שלו, את החיצים שלו, תגיד, זהו, ניצחתי, רד ממני, אל תצמד אליי. אומר לו, עשאל, אין סיכוי, אתה אובייקט. שראה את זה אבנר, עשה סיבוב אחד, עם מכה אחת של החנית, נתן לו מכה, ואמרתי לכם, שבט בנימין, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, הכוח שלהם היה בחרב, פנים מול פנים, זה היה הכוח שלהם. נתן לו מכה אחת, לא יותר ממכה אחת, בצלע החמישית, מקום שכבד ומרה, כי סמרה תלוי בו, מכה אחת, הוא התמוטט עשאל במקום, לא פסע עוד פסיעה אפילו, בלי להשמיע אפילו אבשה, פק, על המקום הרג אותו. כל מי שהגיע מאנשי דוד נעצר, כי עשאל היה אדם חשוב, וכולם כביכול קיבלו כאן איזשהו פיק ברכיים. הפסיקו לרדוף אחרי אבנר ואחרי אנשיו. אבנר ואנשיו בורחים. שניים לא הפסיקו. מי היו השניים? יואב ואבישי. הם עכשיו לא קשור בכלל לדוד. הם טענו שאבנר הרג את אח שלהם שלא כיושר. ועכשיו הם חייבים לפגוע באבנר מדין גואל אדם. אתם שמים לב איך הגדור פה מתגלגל? התחיל בבוקר בצחוק, לאט לאט זה יורד למשהו אמיתי, נעשה מרחץ דמים, מרדף אחרי אבנר, הופך להיות פה איזשהו ויכוח הלכתי עלום, אבנר הורג את עשאל, ועכשיו כבר מגיע נקמת דם של יואב ואבישי נגד אבנר. בשלב הזה בני בנימין מתבצרים על גבעה, אבנר בראשם, ויואב מגיע עם אבישי לשם. אומר אבנר ליואב, תשמע, למה להמשיך הלאה? מה מטרה של מלחמה? לדעת מי המנצח, נכון? מלחמה זה לא הרג בשביל הרג. ההרג נועד להוביל ניצחון. ניצחתם. יאללה, ניצחתם, מה אתה רוצה? בשביל מה אתה ממשיך לרדוף אחרי? סתם לשפוך דם? הרי אתה יודע שמישהו בסוף יהרג. או אני יהרוג אותך, או אתה תהרוג אותי. אבל זה סתם מרחץ דמים, כי כבר מובן, ברחנו, זהו, יאללה, אנחנו נסים. מה, כאילו, בשביל מה עכשיו לשפוך עוד דם? ואני אתעשאל, הוא רדף אחריי, מה אתה רוצה שאני אעשה? הגנתי על עצמי. אבל עכשיו, השפיכות דמים היתרה לא תוכיח שום דבר. כבר ההוכחה הזו הוכחה ממזמן, זהו, ברחנו, ניצחתם, זהו, ניצחתם, תהיו רגועים. אומר לו יואב, חבל שלא אמרת את זה בבוקר. אתה יודע כמה דם היה נחסך? כמה דם נשפך? מוציא יואב שופר, תוקע בשופר תקיעה אחת, אומר, רבותיי, סיימנו, חוזרים אחורה. השמש נוטה לשקוע. אבנר אומר לאנשים שלו, קפלו עכשיו ציוד, בורחים מפה למחניים. בלילה? אמר להם בלילה. למה? אמר להם, אתם לא מכירים את יואב. הוא תקע בקרן להתראות, חוזר הביתה, אבל הוא לא מתכוון לחזור הביתה. הוא יאגף אותנו, עוד הלילה הוא תוקף פעם שנייה. הוא לא יוותר. אגב, זה לא היה נכון. זה לא היה נכון. אבל זה מה שהוא חשש. אבנר נותן פקודה, תוך כדי במהלך הלילה חוצים את נהר הירדן, וממשיכים לכיוון מחניים.
את האמת היא שיואב בכלל לא התכוון, זהו, סיימנו, הרים את התקה בקרן והוא מבחינתו סיים. הוא כאב לו משהו אחר, זה היה אח שלו. חזר בחזרה, לקח את אח שלו, עם אבישי, לקחו את הסאל, כל החיילים של דוד המלך ליוו אותם, הגיעו לבית לחם, זו הייתה המשפחה שמה של משפחת ישי המורחבת, הייתה גרה בבית לחם, קברו את הסאל, ויואב הולך כל הלילה, אבל הצד השני, לכיוון חברון. ועם שחר, הוא מגיע לעיר חברון, ומבשר לדוד המלך את הבשורה הלא טובה שהייתה. שהסאל נהרג, ואומנם עבדי דוד, הם הצליחו לנגוף את אנשי אבנר, ולא הוכרע המלחמה. הדבר הזה קרה בשנה השביעית למלכותו של דוד המלך. מאז, מאותו יום, שרה עשיית הדשמיה שהייתה לאיש בושת ולאבנר, שרה עשיית הדשמיה שלהם, והם התחילו להידרדר ולרדת יותר ויותר כלפי מטה, והשלטון התחיל להיאבד, זאת אומרת, הם התחילו לאבד את השלטון, ומי שמצליח בכל הדרכים שלו היה דוד המלך. למה? כי הסתיימו אותם 7 שנים המלאות. אנחנו נראה מה עלה בסופו של אבנר בשיעור הבא, ומה עלה בסופו של איש בושת בשיעור לאחר מכן, אלה חבלי לידה של מלכותו של דוד המלך. אבל דבר אחד למדנו מהסיפור הזה. לא משנה כרגע מה היו הצדדים ההלכתיים, כל צד נימק את עצמו בצדדים ההלכתיים והטובים ביותר. אבל היה פה דבר שהוא דבר אחד כואב. נשפך דמם של הנערים. והייתה כאן מחלוקת בעם ישראל, ועל המחלוקת הזו נשפך דם. ולא כתוב בחזל שהמחלוקת הזו הייתה לשם שמיים. זה לא מהמחלוקות שכתוב עליהם לשם שמיים. ורואים מפה מה הנזק של מחלוקת. הרבה פעמים, וזה ככה אפשר להוציא מזה מוסר השכל כואב, מהסיפור הזה, ולא סתם זה כתוב בנביא. כי הסיפור הזה הוא סיפור של מחיר של מחלוקת. הרבה דברים שמתחילים בצחוק, רק צחקתי איתו, רק אמרתי לו, לפעמים בתוך המשפחה, אחד צוחק על הגיס, הגיס צוחק על ההוא, אח צוחק על אח, או מישהו עושה משהו בצחוק, והצחוק הזה יכול להסתיים בסכסוך משפחתי, או בתוך קהילה, לפעמים יש לך חבר, צוחק עליו, הוא גם צוחק עליי, אני עוקץ אותו, הוא עוקץ אותי. צריך לדעת שלכל הצחוקים האלו יש לזה מחיר. פותר מים ראשית מדון, כך אומר הנביא, שאם בן אדם חס בחלילה מתחיל בצחוק, זה בסופו של דבר יוביל למריבה שהיא מריבה גדולה. אז מה צריך לעשות? הדבר שאנחנו צריכים ללמוד ממנו, וזה הדבר באמת החשוב ביותר, זה לדעת לכבד כל יהודי באשר הוא. לקחת כל יהודי ולכבד אותו בצורה נאותה, בצורה טובה, לדבר לכל אחד בכבוד, לדבר לכל אחד בדרך ארץ, בצורה הנאותה, ואני מדבר בפרט בתוך המסגרת המשפחתית, בין בני משפחה, בין בעל לאישה בוודאי, בין ילדים להורים ובין הורים לילדים, בחברה, להשתדל שכל הצחוקים והדברים הציניים האלו, הרבה פעמים אנשים נפגעים. אני שמעתי ממישהו שבצחוק החברים מכנים אותו, באיזה כינוי מסוים, כינוי חיבה, אבל לא קוראים לו בשם האמיתי שלו. הוא אמר לי, למה עושים לי את זה? מה, יש לי שם? קוראים לי ראובן, שמעון, לא משנה, יש לי שם. למה קוראים לי בכל מיני שמות כינוי, בכל מיני כינויים? צריך לדעת שעל הדברים הללו, זה בצחוק, אף אחד לא מתכוון לפגוע בו, אבל צריך לדעת שדיבור הוא דבר שהוא בעל ערך עליון. ופה זה התחיל מיקומו הנערים וישחקו לפנינו, שמתחיל בצחוק. כל מיני דברים לא טובים, הצחוק הזה מתגלגל לרצינות, ותראו לאיפה זה הוביל. זה לא הסתיים הסיפור שאנחנו התחלנו אותו היום, אבל לא סתם התנך מציין. ומדובר, אני חוזר ומדגיש, מה שפתחתי בתחילת השיעור, בשני אנשים צדיקים. אבנר מצד אחד, יואב מן הצד השני, שגם אם עשו טעות בשיקול דעת שלהם, עדיין מדובר באנשים מורמים מעם. ותראו מה המחיר של צחוק שלו במקום. אז מה נגיד אנחנו? אנשים קטנים שעושים בלי סוף טעויות בחיים, על אחת כמה וכמה. הדרך היחידה להתמודד עם זה, לדבר בכבוד אחד לשני, בצורה יפה, במילים יפות, בטון מכבד, בצורה מכבדת, ובצורה הזו, הקדוש ברוך הוא מרבה אהבה, שמחה, שלום, וביחד עם מה שאנחנו פועלים, שורה הברכה במעשה ידינו. השם מזכה אותנו בעזרת השם, שיהיה כבוד חברנו, חביב עלינו כמו הכבוד העצמי שלנו, ושבורא עולם ימלא כל משאלות ליבנו לטובה לעבודתו יתברך. אמן.